Ты на дрезан. דיר בלקום, הרבה יותר טוב מהצפון. הר, לחזור להר, לאפאפ. תו שם שאתה רוצה יותר מכל בשפע. היה פשוט כיף מדי. יותר מכל בועטות. דס דמרי. איזה מגניב זה הדס טרח. בוא, אתה פעל יצור, אחי. אתה רואה את הדס טרח, חסר. איזה גובה הגעת? 400 ומשהו, 500. יכלתי להמשיך. ואני רואה כבר את הכביש, זה ירון, ירון, תודה רבה. מה זה? באמת? לא, זה עם כולם. ולי מאוד קשה לשמוע על הלחץ פה. יואו, תפס. מה זה, הרבה יותר... אני אומר לך? היה תענוג, הייתי יותר מקודם. לא השתחררת גבוה. לא, אבל היה לי את הדס דבל שלפניי, והאמת היא גם לפניו הוא כבר נתן לי. המצלמה גם תלמד אותנו? לא יודע, תגיד, הכי חשוב לי. היי וואה, צילמת את כל זה מפורש? אני הולך לביקה, לא רוצה את הענות. מי צריך את הצפון שלי לדרום? יו, איך פחדתי באמצע הצי, שלא הדלקתי אותה? ירון, טנדם? יאללה. נקשור אותו ככה? מה? לא, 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 הוא אחתם די בלגן, זה לא טוב. חכה שנייה, אני שם את זה בצד ונהפוך אותו. אוקיי.